אני דביר מילו, אני ה-CTO והמנכ"ל של הפעילות הישראלית של חברת Home365. חברת Home365 בעצם מבצעת מהפכה בעולם של ניהול נכסים לטווח רחוק למגורים. יש פה המון טכנולוגיה והמון סביבה מאוד מורכבת. כל הסביבה שלנו מתארחת בענן. הדבר הזה צריך להיות נגיש 24/7, וצריך לנהל את הכל בצורה יעילה, מאוד מהר. אז האתגרים שהיו לנו לפני ששכרנו את השירותים של שבוע IT, היו בעיקר המרחק מהספק שנתן לנו את השירותים. לא הרגשנו שהוא ממש חלק מהחברה, חלק מהיום-יום שלה, חלק מהכאבים שלה, חלק ממתן הפתרונות, מהחשיבה המשותפת. בעצם היה חסר השותפות בעולם הזה של ה-IT. אנחנו עובדים עם שבוע IT, מהפרויקטים האסטרטגיים והארכיטקטוניים המסובכים והמורכבים, ועד לניהול משתמשים יומיומי שאולי נשמע פחות סקסי ומסובך, אבל הוא צורך אמיתי של כל חברה וארגון, ושם גם מקבלים ראש שקט. ביום-יום יושבים פה אנשי פיתוח, אנשי דאטה, אנשי QA, אז פה בא לידי ביטוי הזמינות. הם מכירים את התוכנה שלנו ואת השירותים שאנחנו מציעים, את הרגישויות שלנו, את הלקוחות החשובים שלנו. הם חלק אינטגרלי ובלתי נפרד מהחברה. ואחד מהמרכיבים הגדולים של חברת סטארט-אפ מעבר לכוח אדם, זה כמובן ההוצאות השוטפות שלה על IT בכלל ועל אחסון השרתים בפרט. יש לנו ישיבה חודשית קבועה, לראות איך אפשר לחסוך, איפה אפשר להתייעל, אם זה בכמות קריאות, אם זה בשינויי שרתים, ומה שאני מאוד אוהב אצל שבוע IT, שזה מגיע מהם. הפידבקים מגיעים מהם, הם מסתכלים על המערכות שלנו, הם מסתכלים על השירותים שלנו, הוא מיינדד מאוד לתקציב, הוא מיינדד מאוד להוצאות שלנו כחברה, מרגיש שהוא חלק מההוצאות, ובאמת אנחנו מרגישים שהוא חלק בלתי נפרד מהחברה, בלתי נפרד מהעשייה היומיומית שלנו, ולי זה הדבר הכי חשוב. שירותי ה-Helpdesk של שבוע IT מאפשרים לנו לתת מענה לכלל צרכי היוזרים שלנו בצורה מהירה, בצורה יעילה, בצורה נעימה. אנשי Helpdesk הם אנשים שקבועים ונמצאים לאורך זמן, מכירים את המשתמשים שלנו, מכירים את צרכי הארגון. למי הייתי ממליץ על השירותים של שבוע IT? לחברות שמחפשות חברה שהיא IT as a Service, שיתנו להם מענה לכל הצרכים שלהם בעולמות ה-IT בצורה מקצועית, מדויקת וכשותף לדרך, הייתי ממליץ בחום רב על שבוע IT.